אז הערב אנחנו שמחים לארח את דוקטור אבי אלקיים. דוקטור אלקיים הוא ראש המחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בר אילן, ראש מכון שלמה מוסיוף לחקר הקבלה באותה האוניברסיטה. מחקרו על ספרו של אבו חמד אל-גזאלי, משקת אל-אנואר, גומחת האורות, ותרגום שלו מערבית קלאסית לעברית בת זמננו, עומד לצאת בהוצאת מגנס. דוקטור אלקיים הוא בין מקימי קבוצת דרך אברהם לדיאלוג רוחני בין יהודים ומוסלמים. אבי, הבמה שלך. ערב טוב, אני קצת מתנצל, קצת מצונן. ובכן, התורה והקוראן, מפגש מרתק ומעניין, והגיע הזמן שנפגיש ביניהם. אני חושב שהמפגש המשמעותי הראשון היה בין אתונה וירושלים, המפגש בין ההלניזם והיהדות. המפגש המשמעותי השני הייתי קורא לו רומא וירושלים, נצרות ויהדות. המפגש השלישי אולי הייתי קורא לו ברלין וירושלים, ברלין על כל המשתמע במילה ברלין. והיום אני חושב שהגיע הזמן לשיח, למפגש שבין ירושלים למכה. זהו המפגש בעיניי המשמעותי ביותר בימים האלה של הדיאלוג בין ירושלים למכה. זה למעשה בעיניי יסוד היסודות ועמוד החוכמות של הדיאלוג העכשווי. ובכן, אני לא כמובן אכנס לכל הפן הזה, רק רציתי להעמיד כאן את סוג הדיאלוג שאני הולך לנהל. הנושא שבחרתי בו במפגש בין מכה לירושלים עוסקת באחד התופעות המרתקות ביותר בחייו של המיסטיקון. כלומר, בפנומנולוגיה של החוויה המיסטית ניתן לחלק אותה לטיפולוגיות שונות, ואחד החוויות המשמעותיות מן העת העתיקה ועד ימינו ממש, אולי אני אספר לכם, זה התופעה של עלייה לשמיים. אז אני רוצה להתבונן בחוויה המיסטית הזאת של עליות לשמיים, ולהפגיש בין היהדות לבין האסלאם, וגם באסלאם אני ארצה להגיע, נראה כמה זמן יהיה לנו, אל הפרשנות המיסטית לפי הזרמים הסופיים באסלאם, כלומר לפי המיסטיקה הסופית. ובכן, המסע שלנו אם כן זה מסע אל עולם המסתורין של החוויה המיסטית, ואנחנו נראה איך בסופו הוא נוגע באחד השאלות, שאלת המחלוקת על ירושלים. זה, תראו איך המסע שלנו יוביל אותנו לירושלים של כאן ועכשיו, דהיינו להר הבית, דהיינו לחרם השריף, דהיינו למסגד אל-אקצא. זהו המסע שלנו. אז פה אתם רואים איך נשזרים כאן עולמות שונים. ובכן, אני אפתח בפסוק בספר תהילים, כדי שנבין בכלל את הקונספט הזה של עלייה לשמיים. בספר תהילים נאמר, כולנו מכירים את זה מההלל שאנחנו אומרים בראשי חודשים, בחגים ומועדים, ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ. השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם. ובכן, הפסוק הזה, השמיים שמיים לאדוני והארץ נתן לבני אדם, תוחם למעשה את הגיאוגרפיה האנושית. הארץ נתן לבני אדם, ואת הגיאוגרפיה השמימית. כאשר כתוב אדוני, אני מבין שזה גם כולל את המלאכים, את משרתיו של הקדוש ברוך הוא סביב כיסאו. כלומר, אם כן, התחום של האדם הוא היקום שלנו, ויש עוד תחום, זה התחום השמימי, שמכונה פה שמיים, וזה לאדוני.
כלומר, יש הפרדה, אם כן, ברורה, בין הגיאוגרפיה השמימית לגיאוגרפיה האנושית. אלא שזה לא החזיק מעמד. כלומר, האדם מנסה לחרוג מהגבולות שלו ולהגיע לממלכה השמימית, לשמי השמיים. השמיים שמיים לאדוני, והאדם עורג אל שמי אדוני. העלייה לשמיים, למעשה במקרא יש שני עליות לשמיים חשובות, המפורסמת של אליהו הנביא שעלה בשרה השמיימה, והעלייה השנייה שהיא נסתרת יותר, מורכבת יותר, לא בטוח שלפי הפשט, זה עלייתו של חנוך השמיימה. אז אני רוצה לקרוא כן על עלייתו, אני לא אקרא את כל הקטע, מספר מלכים ב' פרק ב', אני אקרא רק את פסוק י"א. ויהמה הולכים הלוך ודבר, הלוך ודבר, והנה רכב אש וסוסי אש, אש. ויפרידו בין שניהם, ויפרידו בין שניהם. ויעל אליהו בסערה השמיימה. אז אם כן, אנחנו רואים פה שאליהו עולה בסערה השמיימה. זו הדמות הראשונה שחובה את המסע השמימי. אבל אני רוצה להתרכז בחנוך, בגלל גם תולדות הפרשנות על חנוך, ועל חנוך מה נאמר? נקרא גם פה, נדלג קצת, פסוק בראשית פרק ה' פסוק כ"ד, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. אז פה יש מילה שנקראת ואיננו. מה זה ה"ואיננו" הזה? כי זה שונה, על אחרים שהיו לפניו כתוב ויחי וימות. מה זה ואיננו? יש פה איזו סטייה מהלשון הספרותית המקראית. אונקלוס תרגם, והלך חנוך בדחלתא דאדוני ולאיתו היא הרי עמית יתה אדוני. אז אם כן, הוא מפרש את המילה איננו במובן שהקדוש ברוך הוא המית אותו. הרי בגלל שעמית, כלומר המית אותו אדוני. כן, אז חנוך הלך, התהלכותו בעולם הייתה בדחלתא, דהיינו ביראה, ביראת אדוני, כלומר מה שמאפיין את חנוך זה יראת אדוני, ואלוהים המית אותו. כלומר, הוא איננו פירושו שאלוהים ממית אותו. רש"י על הפסוק, ויתהלך חנוך, צדיק היה, וקל בדעתו לשוב להרשיע. לפיכך מיהר הקדוש ברוך הוא וסילקו והמיתו קודם זמנו. וזהו ששינה הכתוב במיתתו לכתוב ואיננו בעולם, למלאות שנותיו. כלומר, למה המקרא חרה, כפי שאמרתי לכם, והשתמש במילה ואיננו? רש"י כפרשן פשט גם קצת על דרך הדרש, כן? אז הוא אומר שהוא מת, איננו בא לבטא שלא מלאו ימיו, שהוא מת קודם זמנו. כי לקח אותו לפני זמנו. אז זה המשמעות של ואיננו. אז אתם רואים שלפי הפשט ואיננו, זה מבטא מוות קודם הזמן, קודם שמלאו לו הימים שנקבעו לו. תרגום יונתן, ופלח חנוך בקודשה קדם אדוני, והליתו היא עם דיירי הרעה, ארומית נגיד בסליק לרקיע במימה קדם אדוני, וקרש ממטטרון ספרה רבה. אז פה כבר בתרגום יונתן הוא מכיל למעשה את המהלך החדש, כן? זה כבר תרגום מאוחר יותר, שאנחנו נראה אותו בספרות האפוקריפית. כלומר, ופלח חנוך, דהיינו חנוך עבד בקושטה באמת לפני אדוני, כלומר חנוך התהלך באמת בצורה אמיתית לפני אדוני. רש"י הדגיש יותר את היראה שלו, והתרגום יונתן יותר את העבודה שלו על דרך האמת, והוא איננו עם דיירי הרעה, כלומר הוא לא נמצא עם בני העולם, ערום מפני שהתנגיד, כלומר
חלף מן העולם ועלה לרקיע העליון בצו אדוני, והקדוש ברוך הוא קרא את שמו מטטרון ספרה רבה, דהיינו קרא את שמו מטטרון הסופר הגדול, הסופר השמימי הגדול, כלומר התפקיד החדש של מטטרון. כדי להבין את המהלך הזה, אני רוצה עכשיו לעבור מן המקרא אל הספרות האפוקריפית, הספרים החיצוניים, ובספרים החיצוניים למעשה, אחד המאפיינים של החוויה המיסטית בספרים החיצוניים היא שהחוויה המיסטית הדומיננטית זה עלייה לשמיים. אנחנו צריכים להבין את זה על הרקע של החורבן, דהיינו כל זמן שבית המקדש היה קיים, השכינה ירדה למקדש. הקדוש ברוך הוא ירד ומילא בזיו שכינתו את המקדש. משחרב בית המקדש, ואולי כבר קצת לפני כן, משבית המקדש החל הניוון של הכהנים במקדש, למעשה הולך ונבנה המקדש השמימי. ולכן המהלך החדש הוא לא שהקדוש ברוך הוא מחפש את האדם, כפי שכתוב, ויאמר לו אייכה, כלומר עולם המקרא זה עולם של אייכה, אלוהים מחפש את האדם. אם משתמש במינוחים של הפילוסוף היהודי האמריקאי אברהם יהושע השל, מה שקורה עם חורבן בית המקדש, האדם מחפש את אלוהים. זהו שינוי מאוד משמעותי בין עולם המקרא לבין העולם שלאחר חורבן בית שני. האדם מחפש את אלוהים, וכאן הוא מחפש אותו במקדש השמימי, כלומר בעלייה לשמיים. אז אם כן, זאת הסיטואציה, זה הקונטקסט שבו נכתבו הספרים הללו, ספר חנוך א', ספר חנוך ב', ספר חנוך ג', ספר עליית ישעיהו, כלומר, וגם נראה את זה גם בברית החדשה. כלומר, שזה מאפיין חשוב, אם כן, של העלייה למיסטית לשמיים. אז מה נאמר בחנוך בספרות החיצונית? הספרות חנוך נכתבת מנקודת מבטו של חנוך. כלומר, כאילו מדובר פה בספרות אפוקריפית שחנוך הוא למעשה כותב את היומן המיסטי שלו. אמר חנוך, בעת ההיא כאשר מלאו לי 165 שנה הולדתי את בני מתושלח. ואחרי כן חייתי 200 שנה וימלאו כל שנות חיי 365 שנה. בחודש הראשון, ביום מועד לחודש הראשון, ביום הראשון, אני חנוך, לבדי הייתי בביתי ואנוח על משכבי ואישן. וכאשר ישנתי, ויעל עצב גדול על ליבי, ואבק בעיניי בשינה. ולא יכולתי להבין מה העצב הזה, או מה יהיה לי. ויראו אליי 2 אנשים גדולים מאוד, אשר לא ראיתי כמוהם מימי על הארץ. ופניהם היו מזהירים כשמש, עיניהם בוערות כלפידים, אש מפיהם יוצאת, בגדיהם נוצות שונות למראה. רגליהם כארגמן, כנפיהם מזהב מזהירות, וידיהם משלג זקות. ויעמדו על ראש מיטתי ויקראו לי בשמי. ואני הקיצותי משנתי, ויראה בהקיץ את האנשים ההם בעומדם על ידי, ואמאר וישתחווה לפניהם, ואפחד, ומראה פניי שונה מפחד. ויאמרו אליי האנשים, חזק חנוך אל תירא, אלוהי עולם שלחנו אליך, והיום אתה עולה איתנו השמיימה. אז פה אתם רואים את המפגש של אדם ומלאך בעולם שלנו. אני לא יודע כמה מכם פגשו מלאכים. זה מפגש מעניין מאוד לפגוש מלאכים. אבל פה הוא לא רק פגש מלאכים, באמת, אני לא יודע למה אין מלאכים בשמי ירושלים. אני מכיר, ראיתי את הסרט מלאכים בשמי ברלין. מה קורה פה? העננים מכסים, משהו פה מכסה את העולם השמימי בירושלים. בכל אופן, חנוך, כן, יורדים עליו 2 מלאכים,
ובאים לקחת אותו. שימו לב פה, אני לא אכנס לכל המוטיבים שיש כאן. יש כאן את המוטיב של עצב, את המוטיב של בכי, וצריך להבין שבכי זה פרקטיקה מיסטית של שינוי מצב התודעה. כלומר, בכי הוא משנה לך את מצב התודעה למצב תודעה מיסטי. בקבלה זה מאוד נפוץ הבכי, גם בספר הזוהר, גם אצל רבי משה קורדוברו, גם אצל מקובלים אחרים, עסקו הרבה בבכי כפרקטיקה מיסטית. שימו לב, בכי. היהודים אוהבים לבכות. סלו ברון למעשה אמר שההיסטוריה היהודית זה היסטוריה של דמעות. למה אני אומר את זה? שהייתי בהודו, בשעה 6:30 הייתי צריך להתייצב למדיטציה של צחוק, לא של בכי. אז הבנתי שההודים שונים מאיתנו, אנחנו בוכים והם צוחקים. כן, אז זה הבכי, כן, כטכניקה שנמצאת אצל מיסטיקונים לאורך הדורות. כבר אנחנו רואים את זה כאן מספרות חנוך, שזה נאמר הראשונה לספירה, ועד ימינו אלה. ובכן, הם לוקחים אותו, מעלים אותו השמיימה. וישאני גבריאל כי יינשא עלה ברוח. תראה איך הוא מרגיש, עלה ברוח. אז פה מופיע פתאום המלאך גבריאל. זה מלאך חשוב מאוד, המלאך גבריאל. כי זה המלאך שיגלה לנביא מוחמד את כל הסודות. לא סתם הבאתי לכם את חנוך, יכולתי גם להביא את עליית ישעיהו, להביא טקסטים אחרים בספרות החיצונית שעוסקים בעליות לשמיים, ספר עליית משה. פה מופיע לנו גבריאל. וישאני גבריאל כי יינשא עלה ברוח ויקחני ויעמידני לפני אדוני. ויראה את אדוני. פה יש את הצפייה, את הראייה המיסטית של אדוני. ויראה את אדוני בפניו, ופניו חזקים ונכבדים, נפלאים ונוראים, זועפים ומבהילים. מי אני? מי אני אשר אספר את תכונת אדוני שאינה מושגת, ופניו הנפלאים מאוד ואינם מתוארים, והמקהלה המלומדה מאוד ובעלת קולות הרבה. ואת כיסא אדוני הגדול מאוד, ואשר נעשה לו וידיים. ומעמד המקהלות מסביב לו, הקרובים וצבא השרפים ושירתם אשר אין לה דומיה, ודמות תפארתו שאינה משתנה ושאינה מתוארה וגודל כבודו, מי יספר ויפול על פניי וישתחווה לאדוני. ואדוני אמר אליי בפיו, חזק חנוך, אל תירא, קום ועמדת לפניי לעולם. ויקימני מיכאל שר צבאות אדוני ויקריבני לפני אדוני. ואדוני אמר אל עבדיו להעמידם בניסיון, יבוא חנוך לעמוד לפניי לעולם. וישתחוו הנכבדים לאדוני ויאמרו יבוא כדבריך. ויאמר אדוני אל מיכאל, גשה והפשטת את חנוך את בגדי הארץ, ומשחת אותו בשמני הטוב והלבשתו את בגדי כבודי. ויעש מיכאל כאשר דיבר אליו אדוני, וימשחני וילבישני. ומראה השמן ההוא מאיר מאור גדול, ומשיחתו קטל הטוב, וריחו כמור, וכקרני השמש ומזהיר. ואביט אל נפשי, ויהי כאחד נכבדיו, ולא היה כל שינוי ניכר. ובכן, פה יש את המעמד כיצד אדם, יצור אנושי, הופך להיות מלאך. אנחנו יודעים את היריבות בין אדם לבין מלאך. והנה המלאכים גם מקבלים אותו, כי ולא הם היו מכים אותו והורגים אותו בגרזינים. יש תיאורים מזוויעים כללו בספרות המלאכים. לא אכנס איתכם עכשיו לספרות המלאכים, ספרות מאוד מרתקת על עולמם של מלאכים, על שפתם של מלאכים. כמה למדו פה דרך אגב את שפת המלאכים? שפה מעניינת, לא פשוטה ללמידה. יש לה גם כתב מיוחד דרך אגב לשפה הזאת. בכל אופן, אנחנו רואים פה שלמעשה הוא עומד ומתחוללת בו טרנספיגורציה. כלומר, החוויה המיסטית של העלייה לשמיים גורמת לו, מביאה אותו במעמדו לפני האל, שהוא הופך מאדם למלאך. מתחולל שינוי בתוכו, וזה מה שהוא אומר כאן, והשינוי מתחולל דרך המשיכה.
יש פה את מוטיב המשיכה, מושכים אותו בשמן הטוב, ודרך המשיכה הוא מאבד את גופו הארצי, והופך להיות, אם כן, למלאך. אז אם כן, פה אנחנו רואים את שיאה של העלייה לשמיים. עלייה לשמיים שאין ירידה אחריה. העלייה לשמיים שבו האדם מאבד את אנושיותו והופך ליצור מלאכי. ותראו את המהפכה שקורית פה לעומת המקרא. בספר בראשית אנחנו רואים את בני האלוהים שהם יורדים למטה. שהם מתאהבים בבנות הארץ. היקום שלנו הוא זה שקוסם למלאכים. המלאכים יורדים למימד שלנו. מחפשים את בנות האדם. הם בני הנפילים. ופה אתם רואים אחרי החורבן, רואים החורבן, האדם למעשה בורח מאנושיותו, עוזב את אנושיותו, משתוקק להיות מלאך. אלה הם שני הניגודים בין עולם המקרא, שהדרמה היא בעולם הזה, והמלאכים מתאווים להיות בתוך העולם הזה, לבין ספרות האפוקליפטית, האפוקריפית של חנוך, שהאדם רוצה לעזוב את משהו מאוס יש באקזיסטנציה האנושית, והתשוקה זה ללבוש גוף אחר, כלומר להפוך להיות מלאך. צריכים להסתכל על זה מהזווית הזאת, התשוקה הזאת להפוך להיות מלאך. ואכן אצל חנוך התשוקה הזאת מתממשת שהוא בורח מאנושיותו, והשיג את הנצחיות שלו דרך הדמות המלאכית. אז אם כן, זה למעשה הסטרוקטורה והמודל של החוויה המיסטית, עלייה לשמיים, טרנספיגורציה, והפיכתו של המלאך, של האדם, של חנוך במקרה שלנו, לישות מלאכית. כלומר, למלאך האלוהים. עצם החוויה הזאת, עכשיו אחד הבעיות שעומדות בפנינו, מה פירוש לעלות לשמיים? מה זה עלייה לשמיים? האם הכוונה עלייה לשמיים בגוף ובנפש? האם עלייה לשמיים היא רק בנפש? האם עלייה לשמיים זה בגוף האסטרלי שלנו? מה זה גוף אסטרלי? לכל אחד מאיתנו יש. למה אתם לא יודעים מה אתם כוללים בתוככם? אז יש נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, וגוף אסטרלי. מה זה גוף אסטרלי? אסטרל זה כוכבים. לכל אחד מאיתנו יש לו תאום. תאום במימד הרוחני. כלומר, יש לו מקבילה של ישות רוחנית, כמו הכוכב, כמו האור של הכוכב. זה מה שמנסים להבחן את זה דרך האורה. אז כבר אני מלמד אתכם שכל אחד מכם נושא בתוכו עוד ישות. כלומר, את הישות האורית שלו. ואני נוכחתי בטכניקות שזה נקרא הטלה של הגוף האסטרלי. לנו שאתה שוכב, אנחנו בירושלים, אבל עכשיו מעניין אותי זה פאב ניו יורקי. אז אני עושה הטלה אסטרלית, זורק את הגוף שלי אסטרלי לפאב הניו יורקי, כאשר הגוף הפיזי שלי נמצא כאן. זו טכניקה, קצת נותן לכם מבואות במיסטיקה, לא יודע כמה אתם פתוחים להבין, איזה עולמות מותר לי לגלות, מה אסור לי לגלות, אבל אין מה לעשות, אני רוצה להסביר את הפרובלמטיקה שאני מתבונן במסע של חנוך, אני אומר, מי עולה השמיימה? גוף ונפש? רק נשמה? או הגוף האסטרלי עולה? לא פוסל אף אחת מאפשרות, עוד נראה את זה בתולדות הפרשנות, את שלושת האפשרויות הללו. ואת האפשרות הראשונה אני רוצה לשמוע עכשיו לישוע, כן? בואו נראה מה אומר ישוע, ג'זוס קרייסט, באיגרת השנייה אל הקורינתים. וככה הוא אומר, פאולוס, כן? ידעתי איש במשיח אשר לוקח עד לרקיע השלישי. אז כפי שאתם רואים, מקור מספר 6. אז כפי שאתם רואים, גם ישוע עבר חוויה של עלייה השמיימה. זאת אומרת, זה משותף, כפי שאמרתי לכם, זה הטיפולוגיה של החוויה המיסטית באותם ימים. ידעתי איש במשיח אשר לוקח עד לרקיע השלישי, זה 14 שנה. אם בגוף לא ידעתי, אומר פאולוס, שפאולוס מתבונן בעלייתו לשמיימה של ישוע. מה הוא אומר? אם בגוף לא ידעתי, או מחוץ לגוף לא ידעתי, האלוהים יודע. כלומר, פאולוס שמנסה להתמודד עם עלייתו של ישוע, הוא לא יודע אם ישוע עלה בגוף ובנפש, או
עלה רק בנשמה או מחוץ לגוף, הוא אומר לא ידעתי, האלוהים יודע, זה סוד שרק אלוהים יודע. והאיש ההוא, אם בגוף או חוץ לגוף, לא ידעתי, האלוהים יודע. הוא עלה אל הפרדס, זאת אומרת ישוע, הוא עלה אל הפרדס, וישמע דברים נסתרים אשר נמנע מאיש למללם. כלומר, הוא עלה אל הפרדס, הפרדס גם בספרות חנוך נמצא ברקיע השלישי, וגם באיגרת, כן, של פאולוס, זה נקרא פרדס. שימו לב, המילה פרדס מופיעה בהקשר של החוויה המיסטית. המילה פרדס היא מילה פרסית שחדרה לשיר השירים. אבל אתם מבינים כבר שפרדס זה ציון של המימד השמימי. בספר חנוך הוא ממוקם ברקיע השלישי, וגם פה באיגרת אל הקורינתים הוא ממוקם ברקיע השלישי. וישמע דברים נסתרים, כלומר העלייה לשמיים, אתה רוכש ידע נסתר, שאינך יכול למלל אותו. אחד הדברים החשובים של המיסטיקון זה חוסר היכולת להביע בשפה את החוויה או את הידע המיסטי שהוא רוכש במסע שלו השמימי. השפה, בגלל המבנה שלה, הרציונלי, נושא, נשוא, מושא ישיר, איננה יכולה להכיל. לכל היותר אתה צריך להביע את זה בשיר, וגם השירה איננה יכולה להכיל את עוצמת החוויה. כלומר, הכלי הזה שנקרא שפה, קשה למלל דרכו את המסתורין האלוהי והידע האלוהי, והידע הוא לא רק ידע קוגניטיבי, אלא גם ידע מגי כישופי. כלומר, בעלייה לשמיים אתה רוכש גם ידע של כוחות, של מגיה, של כישוף על סודות העולם, על הבריאה ועל העתיד. אז אם כן, אנחנו רואים את ההתלבטות של פאולוס ביחס מה עולה בדיוק השמיימה. ואנחנו נשאר בהתלבטות הזאת. פרסתי בפניכם את האפשרויות, והוא לא מזכיר, ממנה שפאולוס לא מזכיר את העניין של הגוף האסטרלי, וזה שכבר קיים למעשה בתפיסות יווניות מסוימות, ואני משער שבמסתורין של החניכה היוונית זה כבר קיים. ובכן, בספרות, בתורת הסוד העברית הקדומה, יש לנו קבוצה, ז'אנר של סוגה ספרותית, שנקראת ספרות ההיכלות, ספרות המרכבה, כאשר הגיבור הוא נקרא יורד מרכבה. יורד מרכבה, למעשה מבחינת המבנה של החוויה המיסטית, הוא ממשיך את התפיסה של ספרות חנוך, כלומר היורד במרכבה יורד לעולמות העליונים, לשבעת הרקיעים, והוא מגיע לרקיע השביעי שבו הוא צופה. הצפייה עומדת במרכז, צופה בקדוש ברוך הוא, יושב על כיסו. אז יש פה ירידה מיסטית, יורד מרכבה. שאלו אותי למה יורד ולא עולה, כן? אבל לא ניכנס לזה עכשיו, זה נושא שהחוקרים דנו בו הרבה. והוא רואה בראייה מיסטית, למעשה כל התשוקה היא, זה ראיית האל. ואז עוברת 7 ההיכלות, אנחנו נקרא קטע קצר מספרות ההיכלות, כי ספרות ההיכלות בעיניי זה הגשר בין העליות לשמיים שבספרות האפוקריפית, בספרות החיצונית, לבין הנביא מוחמד והקוראן, זה ספרות ההיכלות, שחלקה התחברה בארץ ישראל וחלקה התחברה בבבל. כך אנחנו מגיעים גם לבבל. ומה נאמר שם? אמר רבי ישמעאל, רבי ישמעאל הכוונה רבי ישמעאל כהן גדול, כשאתה בא ועומד על פתח היכל ראשון, שים לב, יש לי כבר פתח של היכל, טול 2 חותמות בשתי ידיך. 2 חותמות כמו דרכונים, אתה עכשיו מתחיל את העלייה שלך במקדש השמימי שמורכב מ7 היכלות, וכדי לעבור בכל שער עומדים מלאכים, אתה צריך להראות להם את הדרכון. מה הדרכון שאתה מראה להם? זה החותמות. ומה חתום שם? אחד של טורטוסיאי אדוני ואחד של סוריה שר הפנים. יש שם שמות של מלאכים. צריכים פה מבוא גדול על תורת המלאכים, דרך אגב שהיא שולית במקרא ותופסת מקום מאוד מרכזי בחוויה המיסטית
שלאחר המקרא. כלומר, במקרא עצמו יש לנו את המפגש של יעקב עם המלאך, אבל המפגש של מנוח עם המלאך. יש לנו מפגשים מאוד מועטים בין אדם למלאך. לעומת זאת, בספרות היהודית שנכתבה כבר בעידן, בספרות המיסטית היהודית שנכתבה בעידן ההלניסטי, המלאכים תופסים מקום מאוד מרכזי בחוויה המיסטית. גם ראינו את זה בספר חנוך, וגם אנחנו רואים את זה עכשיו בספרות ההיכלות והמרכבה. אז אם כן, הוא מראה למלאכים ששומרים על הפתח את החותמות, הראה אותו לעומדים מימין, כלומר למלאכים ששומרים על הפתח מימין ולמלאכים ששומרים על הפתח משמאל, מיד דהביאל השר שהוא ראש הפתח היכל הראשון, הוא פוקד על היכל הראשון ועומד לימין המשקוף, ותופיאל השר עומד לשמאל המשקוף, עליו עמו, מיד תופסין אותך מימינך ואחד משמאלך, המלאכים תופסים אותך בשער, עד שמולכים ומוסרים אותך ומשלימים ומזהירים עליך לתופיאל השר, לתגיאל השר, שראש הפתח השני. כלומר, המלאכים מעבירים אותך מפתח לפתח של האולמות של המקדש העליון. וככה זה ממשיך ועומד לימין המשקוף, הראה את החותמות למלאך שנקרא הדיררון, אדוני, ואחד של עוזיה שר הפנים של הדיררון, הראה אותם לעומדים לימין, ושל עוזיה שר הפנים, הראה אותם לעומדים משמאל, מיד תופסין אותך אחד מימינך ואחד משמאלך, שמוליכים ומוסרים אותך ומשלימים אותך, ומזהירים עליך לשבוריאל השר, שהוא ראש הפתח היכל השלישי, ולא יושלין המלאכים שומרי הפתחים אותו, ולא בהיכל ראשון, ולא בהיכל שני, ולא בהיכל שלישי, ולא בהיכל רביעי, ולא בהיכל חמישי, ולא בהיכל שישי, ולא בהיכל שביעי, אלא הוא מראה להם את חותמו ונוזבין אותו ונכנס. כלומר, יש שומרים, והיורד במרכבה יורד מאולם לאולם עד שהוא מגיע להיכל השביעי, ובהיכל השביעי הוא מתבונן באל. יש מחלוקת בין החוקרים, האם השיא של החוויה זה ראיית האל, או הידע המאגי הכישופי שהוא היורד במרכבה מקבל מהעולם העליון. כלומר, מהו מוקד של החוויה? מוקד של החוויה הוא מגיה או חוויה של ויז'ן, של התבוננות? האם זה חוויה של ידע או של התבוננות ביופיו של האל? כי האל הוא היצור היפה ביותר שיש, ולכן יש פה תשוקה גם אסתטית. פה המיסטיקה מחוברת לאסתטיקה, זה לראות את ונציה ולמות. או את ירושלים, סינדרום ירושלים. כלומר, החוויה, הכוחות, ההשתוקקות לראיית האל, אני רואה בה השתוקקות אסתטית, לא רק מגית ולא רק עניין של הראייה, אלא ראייה מחוברת לאסתטיקה, כי האל הוא היצור היפה ביותר בכל היקומים שניתן לחשוב עליהם. טוב, אז אם כן, אני פרסתי לפניכם פה בקצרה, בחצי הראשון של ההרצאתי, דבר מאוד מוזר. לא יודע למה לא מתרגלים עם עליות לשמיים, אבל יש פה איזה שייך שעשה פה עלייה לשמיים. השייך מוחמד האשם אל-בגדדי, פה משכונת סיואנה. כן, אני אספר לכם, אולי אספר לכם עליו, כי תלמיד שלי, דוקטור חאלד אבו ראס, כתב עליו דוקטורט. ובכן, אז דווקא זה קורה שם, בצד השני. בכל אופן, אני אגיע לזה, אבל המהלך הראשון, בזה למעשה אני מסכם את המהלך הראשון במקורות היהודיים על תופעה מרתקת, תופעה מיסטית של עליות לשמיים. וראינו פה סוגים שונים של עלייה. יש עלייה שגם יש בה את היסוד הטרנספיגורטיבי, כלומר הפיכתו של אדם למלאך. האם זה קיים גם באסלאם? כל הידע הזה שתיארתי אותו בפניכם עכשיו, בואו נראה מה קורה בעולם האסלאם. עכשיו תראו, פה אני אומר הערה מקדימה. אני אינני רוצה לבוא ולטעון שמקורות האסלאם זה ביהדות. זה קל מאוד להגיד את זה. אני עושה כאן בדמות של נביא, הנביא מוחמד, סללהי עליhi וסלם. זאת אומרת, תפילת האל עליו וברכתו לשלום. ככה נוהגים לומר בני דוננו שמזכירים. לא אומרים מוחמד, אלא מוחמד הנביא, ומיד אומרים תפילת האל עליו וברכתו לשלום. והוא זכה לחוויות שממיות שאני עכשיו אתאר אותן.
אז ניתן ללכת בציר הכרונולוגי, כלומר בציר ההורזונטלי, ולבוא ולומר שהאסלאם, מקורותיו של האסלאם הם ביהדות. זה קל מאוד, זה כבר נעשה על ידי פרופסור אברהם גייגר בגרמניה, מראשי הרפורמיסטים. אני לא הייתי הולך בכיוון הזה, זה מאוד מורכב. אני חושב שעלינו לקבל את התפיסה של הנביא מוחמד, יש לו התגלויות שמימיות. הוא לא קרא את הטקסטים ועיצבו את הטקסטים בהתאם לטקסטים היהודיים, אלא יש לו התגלויות שמימיות שאנחנו מוצאים להם מקבילות בטקסטים שקראנו אותם. כלומר, אם כן, מבחינה מתודולוגית, התפיסה שלי היא פנומנולוגית. אני בוחן את התופעה, את הפנומנולוגיה של העלייה לשמיים, מבלי לטעון למעשה שהאסלאם בנקודה הזאת הוא מראה של היהדות. יהדות הכוונה היא של הספרות חנוך ושל ספרות ההיכלות והמרכבה כצינור עיקרי של הנביא מוחמד. אז פה אנחנו נכנסים קצת למבוך מתודולוגי, איך להשוות עכשיו בין התורה לבין הקוראן. אני מציג את הפרובלמטיקה, ולכן אני אומר, כתוצאה מהפרובלמטיקה, אני אעדיף אולי את הצד הפנומנולוגי של עליות לשמיים. ובכן, המקור הקוראני החשוב ביותר של העלייה לשמיים נזכר בסורת אל-איסרא. כלומר, עלייתו של הנביא השמיימה, יש לה שני מונחים חשובים ביותר. אחד זה המונח איסרא, שזה מסע לילי. איסרא זה מסע לילי, ומעיראג' שזה העלייה לשמיים. כלומר, יש פה שני מסעות, מסע בציר ההורזונטלי ומסע בציר הוורטיקלי. מה פירוש המילה מעיראג'? אז בליסן אל-ערב, שהוא אחד המקורות החשובים שלנו של הערבית הקלאסית, הוא אומר שמעיראג' פירושה סולם. דהיינו סולם עלייה. זה הפירוש של המילה מעיראג', סולם עלייה. בהקשר שלנו, טקסט אין קונטקסט זה עלייה, סולם עלייה השמיימה. אז אם כן, שני המונחים, איסרא ומעיראג'. אז יש לנו סורה שנקראת בקוראן סורה אל-איסרא, כלומר הסורה שפותחת בפסוק שעוסק במסע הלילי. וגם פה אני רוצה לקרוא את זה כפי פשטו, את הפסוק. זה פסוק חשוב מאוד, על זה בונים תילי תילים, ותבינו כמה זה קשור היום לסכסוך על מסגד אל-אקצא בירושלים. פה, זה מתחיל בפסוק הזה, ובדיון שלנו, מה אני יכול לעשות? המיסטיקה פה הופכת להיות פוליטיקה לא פשוטה של מאבק בין הדתות, אם תרצו. בפסוק שלנו, רק תבינו באיזה חומרי נפץ אנחנו עוסקים, שאנחנו נכנסים לעולמות של מיסטיקה. סורת אל-איסרא, סובחן אללה אסרא בעבדה לילה מן المسجد الحرام إلى مسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. וככה תרגם את זה פרופסור אורי רובין בתרגום החדש שלו לקוראן. המהדורה השנייה אני קורא בפניכם. ישתבח שמו, סובחן, ישתבח שמו של המסיע, כלומר ישתבח שמו של אללה. ולמה ישתבח שמו? שהוא מסיע, כן, זה אסרא, אמרנו איסרא, זה שם הפועל, המסיע את עבדו בלילה, זה המסע הלילי, כי זה היה בלילה, לילן, כפי שאומר הפסוק, מן המסגד הקדוש, אל מסג'ד אל חרמי, אל המסגד הקיצון, אל מסג'ד אל אקצא, נתנו ברכתנו על אשר נתנו ברכתנו, כלומר המסגדים על סביבותיו, כן, נתנו ברכתנו על סביבותיו, למען נראה לו את אותותינו, הוא שומע ומבחין. עכשיו בוא נקרא את זה כפי פשטו.
אני קורא את זה עם תלמידים מוסלמים את הפסוק הזה, אז מיד מביאים לי את החדיס, את המסורת של התורה שבעל פה. אני אומר להם, סעו לאט, שטח בנוי. בואו ננסה להבין את המילים. מה כתוב פה? כתוב פה, סובחן אללזי אסרה בעבדיhi. לא כתוב פה הנביא מוחמד. כתוב בעבדי. דהיינו, כל מי שהוא עבד אדוני. אני לא רואה פה את הנביא מוחמד בפסוק. זה בעיה אחת. אנחנו נראה שבחדיס אומרים שזה הנביא מוחמד, לפי הפשט זה לא הנביא מוחמד. נכון? כתוב בעבדיhi, עבדו. דהיינו, כל אדם שקיבל על עצמו את האסלאם, מה זה אסלאם? את הכניעה לאל, המילה אסלאם פירושה כניעה לאל, כל מה שנכנע בפני האל, הוא עבדו של האל. אז כלומר, אלוהים מוביל את העבד שלו, את מי שנכנע בפניו, את מי שירא ממנו, מוביל אותו בלילה, מהמסגד, מן אל-מסג'ד אל-חרם, מהמסגד הקדוש, אל המסגד הקיצון. זה מה שכתוב. אז שימו לב מה כתוב פה, אל-מסג'ד אל-אקסא. עכשיו הפסוק הזה, לדעת כל החוקרים, נאמר בעוד שהנביא מוחמד היה במכה. יש אומרים שהוא היה, המסע הלילי היה ב-27 לחודש רג'ב. כלומר, עוד לפני שהוא עשה את ההיג'רה למדינה. באותם ימים, הנביא מוחמד היה עם קבוצה קטנה. לא היה מסגד בירושלים. בקושי היה במכה מסגדים. כמה מסגדים כבר היו. כלומר, ברור לנו של אל-מסג'ד אל-אקסא, כלומר, המסגד הקיצוני זה בכלל לא מתייחס למסגד בירושלים, שהוא נבנה כ-60-70 שנה לאחר הסתלקותו מן העולם של הנביא מוחמד. אז פה אנחנו רואים את המכשולים, איך להבין את הפסוק. כפשטו, ולאחר מכן נראה איך מפרשים אותו בעולם האסלאם במשך הדורות. אז אם כן, אני קורא את הפשט של הפסוק, שבכלל מדובר פה במסע של כל עבד אדוני, בכלל לא קשור לנביא מוחמד. כל מי שהוא נכנע בפני האל, האל עושה לו את המסע הזה. תרצו מסע חניכה. זה מסע חניכה שאלוהים עושה אותו, שהוא מעלה אותו, כן? שהוא עושה לו את המסע הלילי אל המסגד הקיצון. איפה נמצא המסגד הקיצון? אנחנו לא יודעים. יש חוקרים שמנסים למצוא את זה במכה בכמה מקומות. עצם הרעיון שאלוהים לוקח אדם ממקום למקום, זה כבר מופיע בספר יחזקאל. בספר יחזקאל כתוב פרק ח' פסוק ג' וישלח תבנית יד ויקחני בציצת ראשי ותישא אותי רוח בין הארץ ובין השמיים ותביא אותי ירושלימה. כלומר הנביא יחזקאל יושב לו בנהר כבר, ואז אלוהים מוליך אותו, כן, מנהר כבר לירושלים. אז בעצם התופעה של המסע הלילי, הוא המסע שאלוהים מוביל אותך מנקודה לנקודה על פני הקוסמוס, זה כבר מופיע בספר יחזקאל, עצם הרעיון, כלומר מבחינת הרעיון עצמו. עכשיו, אין למעשה תיאור מקיף של המעיראג'. עד עכשיו עסקנו ביסרה, כלומר במסע הלילי. אמרנו שזה הציר ההוריזונטלי, הציר האופקי. עכשיו אני צריך את הציר האנכי, זה עלייה למעלה. אין לנו על זה דיון בקוראן. יש רמזים בסורה שנקראת סורת הנג'ם, סורת הכוכב, ובסורת הכוכב שמה יש תיאורים מיסטיים שפרשני הקוראן אומרים שזה מה שראה הנביא בעלייתו השמיימה. שהם לוקחים את זה בפסוק הכוכב, פסוקים 13-17, הן גם ראהו בפעם אחרת אצל הלוטוס אשר בקצה המרום, שם מוגן המסתור אשר כיסה את הלוטוס אשר כיסה. לא סר המבט ולא חרג, ואז ראה כמה מאותות ריבונו הגדולים. כלומר, הנביא מוחמד עולה עד כס כבודו של אללה, ושם הוא רואה בקצה את עץ הלוטוס. עץ הלוטוס
זה עץ סודי, כמו שיש לנו בקבלה את אילן הספירות, אצלם יש את עץ הלוטוס שחיים בתוכו, בתוך העץ הזה לא ציפורים אלא מלאכים וכו' וכו'. זה עץ הלוטוס, ובאמת הפרשנים שואלים למה אין לנו תיאור מקיף יותר. אז אתם זוכרים מה שאמר פאולוס על ג'זוס קרייסט ומה שנאמר בספר חנוך, למעשה שלא ניתן למלל את החוויה המיסטית. כלומר, הנביא לא יוכל למלל אותה, את החוויה של עלייתו השמיימה, אלא ברמזים מועטים בסורת הכוכב. זה למעשה הפרשנות שניתנה, מדוע התיאור פה מאוד מאוד צר, מאוד מאוד קטן מאוד על מה שהוא ראה שם. גם הוא אומר גן המסתור. מה מכיל הגן המסתור הזה? איזה יצורים יש שם? הוא לא מתאר את זה. אז זה למעשה המקורות הקוראניים שעומדים בפנינו. עכשיו אני רוצה להגיע לחדיס. חדיס זה תורה שבעל פה. כמו שאצלנו יש תורה שבכתב, תורה שבעל פה, גם באסלאם יש תורה שבכתב ותורה שבעל פה. כלומר, תורה שבעל פה זה מסורות מהימנות שנאמרו מפי הנביא מוחמד, לסובבים אותו. אז פה יש אחד המסורות על עלייתו של הנביא מוחמד, אנחנו נקרא עכשיו קטעים ממנה. זה נמצא בקובץ שנקרא סחיח על בוכרי, שכינס אותו על בוכרי. מפי אנס אבן מאלק שאמר בשם שליח אללה עליו התפילה והשלום. הביאו לי את אלבורק. אלבורק זה אותה חיית פלא שעליה רכב הנביא ממכה לירושלים. זה כבר שימו לב, אנחנו עוסקים עכשיו בחדיס בתורה שבעל פה, זה לא מוזכר בקוראן. והוא בהמה לבנה וארוכה, גבוהה מחמור ונמוכה מפרד. רכבתי עליה עד שבאתי לירושלים, לבית אל-מוקדס, ושם קשרתי אותה בטבעת. איפה הוא קשר אותה בטבעת? בכותל המערבי. בכותל המערבי, שם הוא קשר את בורק, לכן מבחינתם, עכשיו תבינו את ההשלכות הפוליטיות אם תרצו, המתח הבין דתי כתוצאה מהמסע הלילי. אם שמתם לב שטראמפ הלך לכותל, הוא הלך לבד, ביבי לא ליווה אותו. כי עדיין בעיני האמריקאים זה שטח מוסלמי, הכותל, זה לא שלנו. למה זה לא שלנו? כי זה אלבורק, שמה הוא קשר את אלבורק. בנוסחאות אחרות מסופק שהוא הגיע לשם והתפלל תפילות עם הנביאים והצדיקים, ואז הוא מתחיל את העלייה שלו השמיימה. כלומר, הוא עולה השמיימה מהר הבית. אמר הנביא עליו התפילה והשלום. אחר כך פגשתי את המלאך גבריאל. כלומר, החוויה שלו בעלייה לשמיים מתווכת על ידי המלאך גבריאל. אתם זוכרים את גבריאל בעלייתו של חנוך. הוא הביא לי כד של יין וכד של חלב, ואני בחרתי בחלב. אז יש המון פירושים, לא אכנס לזה, אבן ערבי עוסק בזה הרבה. אמר גבריאל, בחרת נכון. אחר כך העלה אותי עמו השמיימה, וביקש פיתחו לנו. שאלו מי אתה? אמר גבריאל. שאלו ומי איתך? אמר מוחמד, תפילת האל עליו וברכתו לשלום. שאלו האם כבר נשלח כנביא? אמר כן נשלח. פתחו לנו והנה לפנינו אדם עליו השלום וידרוש בשלומי ויברכני בטוב. כלומר הוא פוגש את אדם הראשון. אז כלומר בהיכל הראשון הנביא מוחמד פוגש את אדם הראשון. וככה הוא עובר 7 רקיעים. ברקיע השני הוא פוגש את ישו ויוחנן המטביל. ברקיע השלישי הוא פוגש את יוסף. אני לא אקרא לכם את הכל מקוצר הזמן. ברקיע הרביעי הוא פוגש את חנוך, שימו לב, חנוך. ברקיע החמישי הוא פוגש את אהרון. ברקיע השישי הוא פוגש את משה. וברקיע השביעי הוא פוגש את אברהם אבינו. שימו לב מי נמצא למעלה בתודעה של הנביא מוחמד. זה משה רבנו ואברהם אבינו שזה השיא. צריך להבין שמשה רבנו הוא הדמות המוזכרת ביותר בקוראן. למעשה הנביא מוחמד התפעם מכל המהלך של משה נותן התורה. אז הוא הדמות שמוזכרת לאחר השם מוחמד. השם המוזכר ביותר בקוראן זה משה, מוסה. ואברהם אבינו. אברהם אבינו כמייסד, כן, תרצו הדת היהודי והדת האסלאמית, הוא הדמות החשובה ביותר בעיני הנביא מוחמד. ופה יש פה סיפור מעניין
שבעלייה לשמיים, איזה ידע הוא הביא איתו? הנביא מוחמד, הוא קיבל את הידע שהם צריכים להתפלל 50 תפילות ביום. 50 תפילות ביום. הוא לא ידע מה לעשות. 50 תפילות זה גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. התייעץ עם משה רבנו. משה רבנו אמר, תשוב לאלוהים, שיוריד לך את התפילות. עצה טובה נתן לו, וככה משה כל הזמן מדרבן אותו להוריד ולהוריד, עד שיוריד ל5 תפילות ביום. מ-50, בזכותו של משה רבנו, המוסלמים צריכים להודות למשה רבנו, הוא הוריד להם 5 תפילות, כי 50 תפילות, למרות שזה יפה להתפלל, אבל 50 תפילות ביום, אתה כבר לא תעשה שום דבר חוץ מתפילות. אז אם כן, אנחנו רואים, אם אני אסכם את המהלך שלנו עד כה, שהקוראן עצמו איננו מדבר על המסע הלילי של הנביא מוחמד, הקוראן עצמו איננו מדבר על המסע לירושלים, שהמסע הלילי היה בירושלים, אלא היה למסגד הקיצון, וזה בא לידי ביטוי רק בספרות החדיס. ואני לא אעמוד על הסיבות, האם יש פה סיבות פוליטיות של בניית המסגד שם בירושלים וקביעתו למקודש אחרי מקה וכו' וכו', לא ניכנס לזה, אבל חשוב שתבינו את המקורות עצמם. זה ביחס ליסרה. ביחס למעיראג' יש לנו רמזים פזורים, בעיקר בסורת הכוכב, מה הנביא ראה ליד הכס הקדוש, את עץ הלוטוס ואת המלאכים שנמצאים בתוכו, אם כן זה גם פרשנות המלאכים, נאמר עץ הלוטוס ואת גן המסתורין, שהקוראן חותם ולא מגלה לנו. עכשיו, כיצד המיסטיקונים באסלאם, שקוראים את עלייתו של הנביא מוחמד, כיצד הם מבינים אותה? כיצד הם תופסים אותה? האם זה היה מסע בגוף, מסע בנשמה? האם המסע הזה הוא ייחודי רק לנביא מוחמד, או למעשה שהוא פתוח בפני כל מיסטיקון? אלה השאלות שעמדו בפני אנשי התסאוף. מי הם אנשי התסאוף? אלה המיסטיקונים בעולם האסלאם. אז אני רוצה פה קצת להתייחס אל המיסטיקונים בעולם האסלאם, ואני אקרא לכם את מה שכותב על חוג'ווירי, מקור מספר 11, בספרו קשף אל מחג'וב, כלומר גילוי המכוסה. מחג'וב כמו, כן, גילוי הצעיף אם תרצו, גם אפשר לתרגם את זה. כן, חיג'אב, מפה באה המילה חיג'אב, זה בינוני פעול, מחג'וב זה בינוני פעול. חיג'אב זה שם העצם. אנשי הדרך הסופית קוראים לזה מעיראג' ביאזיד, ביאזיד על שמו של אחד המיסטיקונים הפרסיים, ביאזיד אל-בסטאמי, קוראים לזה מעיראג'. עכשיו מה זה מעיראג'? מעיראג' מציין קרבה לאללה, כלומר המסע, הסולם הזה שמקרב אותי לאל, זה המשמעות של מעיראג'. עכשיו הוא עושה פה הבחנה מעניינת. מעיראג' הנביאים יכול להתקיים כהופעה של האישיות והגוף. כלומר, המעיראג', אומר המיסטיקון בן המאה העשירית, 11, הוא אומר, הוא אמנם פרסי, אבל את רוב חייו הוא חי בבגדד שם, ומביא מסורות מהמורה הגדול על ג'ונייד. ובכן הוא אומר, הנביאים יש להם את היכולת לעלות בגוף ובנפש למעלה. לעומת זאת, האוליה, מה זה האוליה? מלשון וואלי, כלומר, אלה שקרובים אל האל. אנחנו יכולים לתרגם את זה לעברית, הצדיקים. הצדיקים, אבל בערבית פירושו אלה שהם הכי קרובים לאל, הם נקראים האוליה. בעברית אנחנו קוראים להם הצדיקים. ואילו הצדיקים, אצלם המעיראג' מתקיים בהתכוונות ובלבבות. גוף הנביאים דומה בטהרה, בזכות ובקרבה לליבם ונשמתם של האוליה. זה חסד בולט, כאשר נכנס וואלי זה אמרנו הצדיק, למצב מיסטי, שבו יהיה מובס עד שהופך לשיקור, אז בהדרגה הופכים את ליבו לנעדר ומגיע אל קרבת האמת. האמת זה אחד משמותיו הקדושים של אללה, שנקרא אמת, כמו שאמר על חלאג' אנא אל-חק, אני האמת.
בזמן שהוא חווה חוויה אקסטטית. ברגע שהוא חוזר למצב של פיכחון, שהוא יוצא מהמצב המיסטי למצב של פיכחון, כל הראיות האלה מצטיירות בליבו והוא צובר ידע מהן. על כן יש הבדל גדול בין מי שניסה לשם אישית, דהיינו בגופו ובנפשו, לבין תהליך המחשבה הקונטמפלטיבית של הצדיק. אז אם כן, הוא עושה פה הבחנה מאוד מעניינת בין הנביא לבין הצדיק. בהבנת מושג המעיראג', שהנביא הוא מזכך את גופו ועלייתו לשמיים זה בגוף ובנפש, ואילו הצדיק, דהיינו המיסטיקון, עלייתו לשמיים זה עלייה קונטמפלטיבית בלב. אתם יודעים שהלב, לא הלב הפיזי, הלב הרוחני הוא האיבר שדרכו, שאותו אתה בונה אותו במהלך חייך המיסטיים, ודרכו אתה מתבונן באל. שימו לב שהספר החשוב ביותר, שפותח את ספרות המוסר היהודית בסרגוסה ב-1080 כנראה הוא נתחבר, ספרו של רבנו בחיי בן פקודה. איך הוא נקרא? חובות הלבבות. מאיפה בא לו פתאום הלב? מאיפה הוא לקח את הכותר הזה הלב? פה כבר אתם מבינים שרק לפי הכותר אני יודע שהוא שייך לזרם המיסטי, הוא פותח את הזרם הסופי המיסטי היהודי בספרו כיתב הלידאיה אילה פרייד על קולוב, ככה הוא נקרא בערבית יהודית. כלומר, הספר ההדרכה, כן, לחובות הלבבות. אז אם כן, הלב הוא המוקד שדרכו עושה המיסטיקון את עלייתו השמיימה. כלומר, זו עלייה קונטמפלטיבית מיסטית. זה ההבדל אם כן בין הנביאים לבין הצדיקים. זו ההבחנה שעושה אל-חוג'ווירי. מה אומר הסראג' בספרו כיתב אל-לומעה פי תסאוף, ספר הניצוצות? הוא אומר, סהל אבן עבדאללה, סהל הטוסטרי עליו השלום, נשאל מה סודה של הנפש. אמר, הנפש היא סוד שהאל לא גילה לאיש מברואיו זולתי לפרעה. שעל כן אמר פרעה, אני קורא מקור מספר 12, אני ריבונכם העליון. כן, זה בקוראן. מה הכוונה אני ריבונכם העליון? זה כולכם נמצאים במצב של פרעה. מי שלא בא למיסטיקה. אני, האגו שלי, ככה יש להבין את הפסוק, ככה מבין הסופי את הפסוק. אני, האגו, ריבונכם העליון. כלומר, מי הוא הריבון של פרעה? פרעה הוא דמות סימבולית, ייצוגית למצבו האקזיסטנציאלי של האדם. האדם ששם את האני שלו במרכז החוויה, הוא בממד של פרעה. אני הריבון העליון. האני שלי, האגו שלי, הוא הריבון שלי. וכל המהלך הסופי זה להשתחרר מהריבון הזה שנקרא אני. לבטל את הריבון הזה שנקרא אני. וזה אם כן הפונקציה של המעיראג' של העלייה לשמיימה. הנפש, הוא אומר, הנפש זה שזה האני, הנפש אצלו זה הייצוג של האני, מכוסה בשבעה מסכים של רקיע ובשבעה מסכים של ארץ. כל אימת שאדם קובר את נפשו, את האגו שלו בארץ, מתחת לארץ, מתרומם ליבו. הרי מה יש לנו כנגד האגו? את הלב. אמרנו שהסופי בונה את הלב, חובות הלבבות. כלומר, כל המהלך שלך בחיים זה לבנות את האורגנון הפנימי הרוחני שדרכו מתכנס האור האלוהי. אז הוא אומר, כל אימת שאדם קובר את נפשו, דהיינו מתגבר על האגו שלו, ושם אותו מתחת לאדמה, מתרומם הלב באופן הפוך אל רקיע מעל רקיע. וכשתקבור את הנפש, את האגו שלך, במעמקי האדמה, תגיע בלבבך אל הכס השמימי. אז אם כן, מה הוא אומר לנו? פה הוא בונה את האתיקה של המעיראג'. מהי האתיקה של המעיראג' של העלייה השמיימה? לקבור את האגו. כלומר, להתמודד עם האגו, שלא תהיה בחינת פרעה שאמר, האני שלי, האגו שלי זה הריבון שלי. ככל שתקבור אותו עמוק יותר באדמה, אתה תגיע עד כס המלכות של אללה. אז פה אנחנו רואים שהמעיראג' עכשיו הוא לא רק חלק מהחוויה הקונטמפלטיבית מיסטית, אלא הוא דרך של אתיקה, של ההתגברות על האני, התגברות על האגו, מאפשר לי את המעיראג' אל כס המלכות, את העלייה השמיימה אל כס המלכות. זה מה שאומר לנו הסראג'.
ואני אחתום בגדול מכולם, אני אקרא רק, אני לא אוכל לנתח אותו, אבן אל-ערבי בפותוחת אל-מקיה, הגילויים המקאיים. כלומר, המילה פותוחת זה גילויים. כמו שאומרים, פתיחת הלב. מה זה פתיחת הלב? זה לא ניתוח לב פתוח, אלא זה המילה פותוח בערבית, זה פתיחה של הלב, לפתוח את הלב להתגלויות האלוהיות. לכן, שרשב"י בספר הזוהר אומר, פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר. כשהייתי עוד ילד כאן בירושלים, סבי שהיה מקובל, היו שואלים אותי, למה כתוב פתח ואמר? למה רשב"י כתוב עליו בזוהר, פתח רבי שמעון ואמר? אם פתח, למה אמר? ואם אמר, למה פתח? כמובן לא אמרתי שזה פתח את פיו, כי זה שטות. אם שואלים אותי כזאת שאלה, ברור שזה לא התשובה. לקח לי שנים להבין שפתח זה התגלות אלוהית פתאומית. זה המשמעות של פתח גם בספר הזוהר. התגלויות פתאומיות שהיו לרשב"י בספר הזוהר. אז אני אחתום עם התרגום של פרופסור שרה סבירי לקטע. בין אנשי הלילה, כמו שיש מקובלים של לילה, יש גם סופים של לילה. מה זה סופים של לילה? אנשי הלילה זה אנשים שלא ישנים בלילות. המיסטיקון לא ישן בלילות. זה הזמן המיסטי. בקבלה זה מחצות ואילך. עכשיו זה זמן, זה הרצאה שצריכים לעשות אותה אחרי חצות, את יודעת, מ-12:30. אז אומר, בין אנשי הלילה יש מישהו בעל עלייה, התרוממות והתקרבות, והאמת היורד אל השמיים התחתונים פוגש אותו בדרך, גוהר עליו ומשוחח עליו בכנפו. אומר, אצל המיסטיקונים של הלילה, כן, אז הם עושים את העלייה לשמיימה, ובעלייה אלוהים, האמת, זה אללה, יורד עליהם. וכשהוא יורד עליהם, כן, הוא גוהר עליהם, הוא משוחח עליו בכנפו, ומגלה להם את האמיתות. כלומר, אלוהים מקבל את פניהם של המיסטיקונים של הלילה. אז אם כן, זה עלייה לשמיימה. הוא כותב את החיבור הזה כנראה במכה, בדמשק, ששם גם כנראה היו עליות לשמיים, ואני חייב פה לסיים עם העלייה לשמיים האחרונה שהתקיימה, כפי שאמרתי לכם כאן, בירושלים המזרחית, של השייח הדגול מוחמד השם אל-בגדדי, שעמד בראש מסדר הסופי אל-קדיריה, והוא מתאר חוויות של עלייה לשמיים, כאן, במסגד אל-אקצא, וכתב על כך ספרים, ותלמידי דוקטור חאלד אבו ראס, ניתח אותם בעבודת הדוקטור שהוא כתב תחת הנחייתי והנחייתו של פרופסור בני אברמוב. אז אם כך, אם העלייה השמית האחרונה שהתרחשה לא רחוק מכאן, אני אחתום את דבריי. תודה רבה לכם. תודה רבה לדוקטור אבי אלקיים. האם יש שאלות מהקהל? ושוב, אני מבקשת לכבד ולא לצאת. נאסוף כמה... סליחה? יצאו. בסדר. רק ניתן להם לצאת זה 2 דקות של היציאה. בבקשה, אדוני. נרי, צריך, אם תוכלו להעביר, אם מישהו יכול להעביר. אתה שומע את השאלה? רגע. סליחה. רגע, המיקרופון מגיע אליך, אדוני. סליחה. במקור ה-13 שכתבת אבן אל-ערבי, אל-פתוחת אל-מקיה, הגילויים המקיים, זאת אומרת, הפתוחת זה פתיחה, לקחת מהמילה פתיחה, וזה פתיחה של מה שאמרת. עכשיו, אל-פתוחת אל-מקיה, אל-פתח הוא כיבוש. אל-פתוחת אל-מקיה זה הכיבושים
שנעשו במכה, אל-מדינה או בכיבושים אחרים שהיו בכל המערכות האלה שהיו למוחמד בזמנו. אני תוהה אם אל-פתוחת היא רק המשמעות שאתה אמרת או שגם המשמעות של פתוחת. לא, היא לא רק המשמעות שאני אמרתי. יש 4 משמעויות למילה, בין 4 ל-5 משמעויות, ואחת מהן היא כיבוש וניצחון כפי שציינת נכון. אני התייחסתי רק למשמעות המיסטית של פתוח, כפי שהיא הוגדרה, הגדרתי לכם את זה במדויק, לפי המיסטיקון קשני, בספרו אסטילחת הסופיה, כלומר ביאור המונחים הסופיים. אז משם לקחתי גם את המשמעות הזאת, יש לזה, זה מילה שהיא רוויית משמעויות. אחת מהן אתה ציינת אותה, אני ציינתי את השנייה. כן, טוב, תעביר את המיקרופון. אחדית, ספרות הרבה יותר מאוחרת מהקוראן למעשה. בקוראן ירושלים לא מוזכרת כלל. האם אפשר לומר שההתפתחות האסלאם היא למעשה התפתחות של הפוליטיקה של ארצות ערב, ממוחמד ששינה את הפסוקים בקוראן לאחר עברתו למדינה, מהפסוקים הראשונים שהוא כתב כשהוא היה במכה, הכל בהתאם לצרכים פוליטיים. האם אותו דבר עם הכותל המערבי? הכותל המערבי הפך אל בורק הרבה יותר מאוחר כשהיהודים התחילו לקדש אותו, עד כמה שאני יודע. האם אפשר לומר שהתפתחות האסלאם היא למעשה טומנת בליבה צרכים פוליטיים בהתאם למצב הפוליטי מתפתחת הדת? אני לא אסתור את דבריך, הכיוון שלי הוא שונה, כלומר הכיוון שלך הוא כיוון רווח אצל חוקרים מסוימים, כמו בדיון של פרופסור דנה ואחרים, להסביר את ההתפתחות שתיארתי אותה מהקוראן אל החדית' כתוצאה ממניעים פוליטיים. אני לא אסתור את זה, אבל זה לא הכיוון שלי. הכיוון שלי הוא כיוון מיסטי. זאת אומרת, להסביר את המרכזיות של המיסטיקה בעולם האסלאם בקוראן, בחדית', ולאחר מכן במה שאני רואה, ואולי יש חולקים על כך, שהספרות של התסאוף, של המיסטיקונים הסופיים, זה המשך פנימי, ישיר, של הקוראן והחדית'. כלומר, זה לא התפתחות כפי שרואים, חוקרים את זה, התפתחות כתוצאה ממפגשים עם הנוצרים, כמו שראו את זה האוריינטליסטים בשלהי המאה ה-19, ראשית המאה ה-20, אלא הכיוון שלי הוא כיוון מיסטי. לכן אמרתי, אני לא סותר את הכיוון שלך, אני רק מבקש שתראה פן אחר של הצגת הבעיה. תראי, באל-אקצא, כן, אל-אקצא זה הקיצוני ביותר, זה מידת ההפלגה. מדובר כ-70 שנה לאחר פטירתו של הנביא, כלומר ב-690. כן, בדיוק, כן, כן, בדיוק. כן, לערך 70-80 שנה אחרי הסתלקותו של הנביא. בבקשה. לי יש תהייה בקשר ל... אני צריכה ללחוץ על משהו? לי יש תהייה בקשר לעניין של עבד אדוני. הגישה שלך שלמעשה כל אדם שהוא מן האסלאם, כלומר מקבל עליו את מרות האל, הוא עבד אדוני, היא אפשרית, אבל מצד שני עבד אדוני הוא יכול להיות גם כינוי פרטני מאוד, כמו שאנחנו רואים במקרא וכמו שאנחנו רואים אחר כך בפרשנות הנוצרית. כלומר זה איזושהי אמבלמה כזאת שיכולה להיות בהחלט מכוונת לאדם ספציפי, במקרה הזה
הנביא, למה לא? מסיבה פשוטה, משום שהנביא נקרא בשמו מוחמד בקוראן. עכשיו אני אגלה לך סוד. טוב. המושג עבדי, הפירוש שאני מציע אותו, שימי לב, אמרתי עבד אדוני, לא אמרתי אמרתי הוא מוסלם, במובן הזה שהוא נכנע אליי, לא אמרתי אם הוא מוסלמי שקשור לדת האסלאם או לדת היהדות. לא, עבד אדוני, אני התייחסתי. עכשיו, זה לא, אני אגיד דברים בשם אומרם. כשלמדתי, אני לומד את הקוראן עם ידידיי הסופים בנצרת ובעכו. וזה פירוש שהבאתי לכם, אני צריך להיות שקוף, אני שמעתי אותו מפי אחד המורים של המסדר הישרותי שזלי בעכו. כלומר, זאת פרשנות מיסטית סופית, שהמונח אוניברסלית. זאת אומרת שעבדי איננו מתכוון כאן למי ששייך לדת המוסלמית. אני לא חושב יותר קיצוני ממה שאמרתי. אני ניסיתי איכשהו לסגור את זה, איך אומרים, בצורה זהירה, אבל בעקבות שאלתך אני אחריף את מה שאמרתי. כלומר, המסע הלילי, את הפסוק הזה צריך להבין אותו בצורה אוניברסלית, ולא בצורה פרטיקולרית של האדם ששייך לדת האסלאם, אלא כל אדם באשר הוא אדם, והוא מקבל את מרותו של האל, הוא עבדי, ואלוהים עושה לו את מסע החניכה הזה. כלומר, את הפסוק הזה, לא רק שנדבר אותו על הנביא מוחמד, אלא גם אין לדבר אותו על מי שמחובר לדת האסלאם, אלא כל מי שהוא נכנע לאל, כל מי שהוא מקבל את מרותו ואת מלכותו של האל, לפי הפסוק הזה הוא זוכה למסע הלילי. תודה רבה לכם. תודה רבה לדוקטור אבי אלקיים, תודה רבה לכם הקהל, נתראה בשבוע הבא, שבוע טוב.